אתם מסוגלים? חבר'ה, רביי. לחנים, לאפות, הולך לככה, הולך לככה, ברוך השם, אני לשר הרופאים, אני שר המשקים. שר המשקים, שר בחיים, מלא גדולה. אמרת שזה מרלוי? איפה זה? זה קניתה. זה קניתה. 12, זה טיימות. אמרת מרלוי? זה מרלוי. אז שאלו את רות. חיים, לחיים. נורמי. אל תקרא לי נורמי. אמר שקאי לי. אני הייתי אומר שאומרו לי רב. אל תקראו לי רב. אמרו לי מר. אמרתי אני להבין. שקאי היא נורמי. או נורמי. אבי אהרון לחיים. חיים טובים ושלום לכם, לנו לכל ישראל. מה אומר הרבי בבסלי על זה? איך? מה אומר הרבי בבסלי על זה? על מה? על זה? על ההקשה? זה אותו צבע, מה זה? שמתי וויסקי עם משקה. הרבי הקדוש, הרבי בבסלי היה אומר, האומרים שהיה אומר, שיהודים עושים ככה אחד לשני, מה הם רוצים להוסיף בזה שהם מקישים את הכורסות אחד זה בזה? הם רוצים להוסיף ככה. מה יש ביין? היין יש ריח, היין יש טעם, אבל קול אין בזה, אז בואו נוסיף גם קול לשמחה ולהנאה, לחיים טובים ושלום, לכם לנו לכל ישראל. עוד דבר, כמה אומרים לחיים ועושים ככה עם הכוסות? האמת שהיו עושים... מי שהיו סוקלים אותו בעונש סקילה, היו מפילים אותו בגובה של 2 קומות. אחרי זה כל עם ישראל. פורים 2009. ווינדום, כמה בקבוקי ערק. שחיטת 800 ליום. היו מפילים אותו, 2 העדים. 450 עגלים ביום מתוך 350 גשר. לא נעים. ומוזגים מהכוס לכוס, מוזגים מכוס לכוס קצת. שאין בזה חיים לחיים. אני שמעתי מעשה אפשר להגיד מקור שני. מקור שני בנושא של העניין של לחיים וזה, היה איזה אדם בזמנו לפני המון שנים שהבבא סאלי עליו השלום היה עוד חייב, אז הוא הגיע עליו בן אדם שלא היו לו ילדים. למי? לאותו האדם הזה, איזה אדם מסוים. לבבא סאלי עליו השלום. אדם שלא היו לו ילדים, אז הוא בא, רצה להתברך והרב לא היה מברך אותו. כל פעם בא, לא מברך אותו. יום אחד עוד פעם הגיע, נכנס אליו ומילא לו כוס ערק, אתה יודע, משפחת אבוחצירא הקדושים והטהורים, רק ערק ככה אצלהם. מילא לו ערק, אמר לו תברך ותשתה. הוא עשה ככה ושפך את השאר מאחורה. בירך אותו. הוא טעם? כן, טעם ושפך, כאילו אף אחד לא ראה אותו. טוב, הוא קיבל ברכה. אבל עבר זמן ואשתו לא נפקדה. אז הוא בא עוד פעם לבבא סאלי. אז אמר לו, תראה, כשאתה באת אליי וביקשת עוד פעם ברכה, אני כבר רחמי שמיים גדולים ממני, והייתי צריך להסכים לברך אותך. אני נתתי לך לברך על הערק, שבזכות הכוס הזה שתשתה, את הכל, אתה יודע, שתימקח את הכל. תשתה, תתפקד לבן זכר באותו שנה. אבל אתה
לא אני, זה הוא. כן, אני מכוון אתה, אמר לו הרב הבבא סאלי עליו השלום. אמר לו, תראה, אני, קוראים לי ישראל. זה היה פה אחד שלום. והיה פה אחד בשם דוד. אני כיוונתי בשם שקי. אתה לא שתית, אני כבר לא יכול לעשות כלום. וכך לא נפקד שלי. חזק וברוך, חזק וברוך. צדיקים מהשם, מהותם בעת צרה. חיים וחיים לבוא. אוי צווה ישועות יעקב, צווה ישועות יעקב, צווה ישועות יעקב, צווה ישועות יעקב, אוי צווה ישועות יעקב, צווה